שלום לכולם, היום פה אני משחק קלאש רויאל עם דניאל. שלום, היום אני איתכם קלאש רויאל, הבוס מחדש לגב. טוב, רגע, פותח תיבות. אני משנה לי קצת הדק. אני לא צריך את זה. זה גרוע. לא צריך. גם אתה גרוע. אני יודע. גם אני צריך. לא, מה זה? מה? לא, רגע, היה לי משהו לא טוב. טוב? הזמנתי אותך. רגע. יאללה, אני בא. הזמנתי אותך בקלאש רויאל. זה אתה? אני אשים את זה פה. אמא! אנחנו בראשון? אנחנו בראשון? מה אתה סביב? מג'יק שמג'יק. מה שאלת? אנחנו היום בראשון? כאילו בחודש. חודש, כן, אנחנו בחודש ינואר. וואו, אני לא מאמין שהצלחת. סתם. וואו, אנחנו עוד רגע תקו. בינתיים אתה מוביל. תראה את השיער שלי, הכל רטוב. כאילו מישהו שפך לי. זה רק לבינתיים. צודק. מי יודע מה עכשיו ליאור יעשה? הם רואים. לא. לא מה שחייב להיות ארנה 2. לא היה לי לאג. היה לי לאג. סתם לא, אני עדיין ארנה 1. ניצחתי. טוב, הפעם. חכה, תעשה. חכה. רגע. כנס. אני מזמין אותך לארנה 5. אני מזמין אותך. נו. אני מזמין אותך, הזמנתי. הזמנתי אותך לארנה 5. כנס, נו. כנס. אתה כנס. אתה מבזבז להם את הזמן. לא אכפת לי. איזה ארנה זאתי? אתה יכול רק עד ארנה 3. כן, ירדתי ל1. ירדת ל1? כן, צוחק. אתה ירדת לארנה 1? אני צוחק. הוא ירד לארנה 1. אני צוחק! אני לא מאמין. יש לי הוכחה, אני יכול לעשות על ארנה 3. אני לא מאמין. שתוק. אני לא מאמין. די, תפסיק להיות מעצבן. תפסיק להיות ברברי. כמו שהברברים ששמתי לך רגע. למה? למה? זה נראה לי כמו חלום. ילדים, תיכף. וואי, ראית כמה ביג בומבר הריד לך לבניין? הוריד לך את כולו. לא נרדי. אללה, תמות. תמות. פה. מה? מה? אני לא מאמין שהוויט שלי שרדה. רגע, דניאל.
חברים, עצרתי את הסרטון ודניאל פשוט התקיף. אני רמאי. הלכתי כולה לאכול קליק. יאללה. ילד מעצבן. חכה רגע. לבריאות, אדם. לבריאות. מדי? אתה מתקדם. דניאל, כנס. אוקיי. טוב, אני מחכה ל10. מה זה? אח שלו. טוב, אני חיכיתי ל10. אני אעשה את המתקפה החזקה. די, אדם! מתי הם עוברים דירה לי? אני לא יודע. דניאל, מתי אתם עוברים דירה? בבקשה, נמצא לי. עוד חודש. כמה זמן? חודש. איזה יופי, אז תהיה קרוב פה? מה? היא שואלת אם תהיה קרוב. קרוב מאוד לבית ספר. יותר קרוב מאמיר. ומיר קרוב בטירוף לבית ספר. גם אני. נו, שיט. ואני כבר יודע מה אתה הולך לעשות. אתה הולך להגן עליך. אבל אני ציפיתי את זה. אני כרגיל ציפיתי את זה. בסוף מה קורה? התוצאה היא... זאת התוצאה. כרגע אני לא מתעסק. שיט. פייר. טוב, פעם הבאה אני אשתמש במשהו. לא נאלצתי להגיד לך את זה, אבל הסדר שלך, הקוסם שלך הולך להתפוצץ בפעם הבאה. טוב, טוב. אוקיי? הנה. זה מה שאני הכי אוהב לעשות. בסוף המשחק זה מעולה. אני מת בסוף המשחק לעשות את זה. דם דם דם. ליאור! ליאור! מה? היי? אתה נושם? אתה בטטה? וואי, אתה קורא אותי בגדול. חייבים להגן. אני לא רוצה את התבוסה הסופית. אחלה הגנה. עוד רגע בעטת, עוד רגע. טוב, אני מביא משהו אליי. נמאסת עליי. לא. תות. טוב, די, אני צריך להביא אותו ישר אליך. סובלת. עכשיו נראה מי יחטוף פייר. לא. אופס. דניאל, תעשה טובה, כנס. אני לא יכול. למה? בטעות לחצתי על משחק רגיל. אני צריך לחכות שיפסילו אותי. אני אשחק לא גם. תפסיל אותי כבר, יא מנעוש. או שאתה תנצח אותו. איזה גרוע, מה הוא עושה? נראה לי הוא רוצה שאני אנצח אותו בכוח.
כנראה הוא אדם שרוצה ללכת לארנה. איך ללכת ארנה אם הוא כזה גרוע? והוא לרדת. בקושי שם דברים, וכל הדברים שהוא שם חרא. או, עכשיו נזכרת לשים משהו טוב. שם לג'נדרי, כנראה היה בארנה אחרת. אני הרגתי אותו ראשון. ניצחתי. זה היה מהיר, עכשיו אני נכנס. יאללה, כנס, נו. רגע, אני גם במשחק רגיל. היי, יש לי לג'נדרי צ'סט. איך? קיבלתי לג'נדרי צ'סט. לי 10 כאלה? כמה פנים צריך כדי לעבור ל-42? 40. 400. נו. שיט. הצלחתי. טוב, נו בוא כבר. רגע. הצלחתי. עשרים ושמונה גביעים, איזה מעצבן. תעשה את הקוסם. מה לעשות? תעשה את הלג'נדרי הקוסם הזה, זה שעושה אש ואומר מג'יק. אני רוצה אין לי להראות לך לג'נדרי הפתעה אחד. מכוונת. מה? אין לי לג'נדרי. נו הקוסם הזה. אין לי לג'נדרים. למה? כי לא הפקתי. אבל יש לך את הקוסם הזה שאומר מג'יק. זה לא לג'נדרי. טוב, אז תשים לי אותו. למה? אני רוצה להראות לך הפתעה מכוונת. יש לך גם? לא. אין לי, אני עוד לא בארנה 5. יופי, שמת אותו? אני אחכה שהוא יבוא ואז אני אראה לך. אחר כך תראה. הנה, מתחילים לתקוף. וואי. הרגתי לך אותו. מה הקשר? זה לא כאילו הרגת אותו לתמיד. עכשיו הבנתי מה יכול להרוג את הקוסם. בלם. יופי, העסקתי אותך טוב. ועכשיו אני צריך לחכות קצת. הנה. קדימה, ביגפוט הענק הירוק. סיימתי כבר, ניצחתי. כן? כן, ניצחת? כן, ניצחת? כן. לינורי, מה קוראת לך? אם אני מצליח לעשות את זה, אני אהיה הכי חזק בקדש רויאל. מהר, מהר, מהר! לא, אין ניצחתי. מצב שאני חי. אין מצב. ידעתי. אתה ממש גרוע. ונשאר להיות חייל.
נמאס לי קלאש רויאל. בוא בפרק הבא נצלם משהו אחר. טוב. ליאור קיור. טוב חברים, מקווה שנהניתם מהפרק. אז נתראה בפרק הבא. ביי. ביי ביי. יאללה ביי.